מסתכלים בתלמוד עשר ספירות, אנחנו בחלק הראשון בהסתכלות פנימית, בוד ג' עמוד ט' ו', לשם הגענו. ובזה נבוא להבין מה שכתבו המקובלים במהות הנשמה, וזה לשונם: אשר הנשמה היא חלק אלוקה ממעל ממש, ואין בה שום שינוי כלל מן הכל, אלא במה שנשמה היא חלק ולא כל. יש כללות, הנשמה היא חלק, ודובר דומה לאבן הנחצבת מההר, שמהות ההר ומהות האבן שוות, ואין שום הבחן מן האבן אל ההר, רק בזה שהאבן היא רק חלק מן ההר, וההר הוא בחינת הכל. עד כאן תמצית דבריהם ז"ל. זה נמצא בהרבה מקומות, העניין הזה, ולכאורה דברים מתמיהים בתכלית, וביותר קשה להבין איך ייתכן לדרוש בחינת הבדל וחלק מן האלוקיות עד לדמות לאבן הנחצבת מההר. הבישלום האבן היא נחצבת מההר לידי גרזן המקבת, אבל באלוקיות כביכול איך ובמה תתפרדו זה מזה? איך המשל הגשמי מתאים לרוחני? מה הגרזן שמפריד את הנשמה מהכל ברוחני? בגשמי זה מובן, מה ברוחני? עוד דלת. וטרם נבוא אל הביאור, נסביר מהות עניין ההבדלה הנוהג ברוחנים. וידע אשר האישים הרוחניים מתפרדים זה מזה רק על פי שינוי הצורה בלבד. דהיינו, אם דבר רוחני אחד קונה בעצמו שתי צורות, כבר אינו אחד, אלא שניים. ואסביר לך בנפשות בני אדם שהם גם כן רוחניים, ונודע החוק הרוחני אשר צורתו פשוטה כנ"ל. וזה ודאי שיש ריבוי נפשות כמספר הגופות, שנפשות מהירות בהם, אלא שהן נבדלות זו מזו על ידי שינוי צורה שבכל אחת ואחת. והדרך שאמרו חז"ל ברכות נ"ח עמוד א', כשם שפרצופיהם אינם שווים זה לזה, כך דעותיהן אינן דומות זו לזו. ויש בסגולת הגוף להבדיל בצורות הנפשות, עד להבחין בכל נפש לפי עצמה, שזו נפש טובה וזו נפש רעה, ובדומה בצורות הנבדלות. זאת אומרת, הנפש היא בהשוואה אחת, היא בצורה אחת, רק שהיא מתלבשת בגוף, היא מקבלת שינויים. זאת אומרת, הנפשות שזה דעותיהם מתלבשות בגוף הדומה להם בפרצופיהם, והגוף הוא זה שעושה את ההבחנה. אז זה מה שאומר, מה שאמרו חז"ל, שכשם שפרצופיהם אינם שווים זה לזה, כך דעותיהם אינן דומות זה לזו. והגוף הוא מבדיל בצורות הנפשות. ואינך רואה שכמו דבר גשמי מתחלק ונחתך ונבדל בגרזן ותנועה בהרחקת מקום בין חלק לחלק, אני מפריד אותו מהר את האבן על ידי הגרזן ומזיז אותו, כמו כן דבר רוחני, שזה הנפשות, מתחלק ונחתך ונבדל בסיבת שינוי צורה מחלק לחלק, ולפי השיעור של ההשתנות כן ישוער המרחק מחלק לחלק. מה זה מרחק ברוחני, אתם זוכרים? מה זה? יפה מאוד, שינוי צורה. אז ככל ששינוי הצורה גדול יותר, אנחנו אומרים שהמרחק גדול יותר. כבר? אם תיקחו שני אנשים, הם בתכונות שלהם שונים זה מזה, מה שזה אוהב זה שונא, הם מרגישים רחוקים אחד מהשני, אפילו הם נמצאים באותו מקום, באותו חדר, מטר למטר ריבועי, צמודים, הם מרגישים רחוקים אחד מהשני. והכל אנחנו אמרנו מדובר בהרגשה, בגלל שינוי הצורה. אבל כך שני אנשים דומים, דומים בתכונות שלהם, מה שזה אוהב זה אוהב, אוהבים אחד את השני, אחד יהיה פה ואחד בארצות הברית, הוא יגיד לך אני מרגיש קרוב אליו מאוד, הוא דבוק בו, קרוב אליו. יש חסידים שיש להם רבה
הם דבוקים ברבי, זה משנה איפה הרבי נמצא, נמצא פה בחוץ לארץ, הם מרגישים דבוקים ברבי. אז זאת אומרת, השתוות הצורה מקרב הרוחניים, ושינוי הצורה מרחיק הרוחניים. אז זה הבנו פה בעניין הגשמי. הרוחני דומה אמרנו לגשמי. עכשיו, איך יצויר שינוי צורה בבריאה ביחס אינסוף פה נדבר בעוד ה'. אומנם עדיין לא הונח לנו, אלא בעולם הזה, זה הבנו, בנפשות בני אדם. אז כשהן מתלבשות בגוף, הגוף מפריד, הגוף זה לא רק הגוף הגשמי, זה הרצונות. כשאתה לוקח את הנפש, מלביש אותה ברצונות שונים, אז על פי זה הנפש בנויה, היא שונה זה מזה. תלוי כמה הוא רוצה ומה הוא רוצה, זה הבדל בין הגופים השונים. אומנם עדיין לא הונח לנו אלא בעולם הזה בנפשות בני אדם, אבל בדבר הנשמה, שאמרו בה שהיא חלק אלוקים ממעל, עדיין לא נדבר איך נבדלת היא מאלוקיות, עד שהיא תוכל ייתכן לקרותה חלק אלוקי. ואין לומר על ידי שינוי צורה, וחס ושלום לומר כן, וכבר ביררנו שהאלוקיות היא אור פשוט. האלוקיות זה אור אחד באחדות הפשוטה, בהשוואה אחת, מה זה אור? זה השפע שנמשך מעצמותו יתברך, אין בו שום שינוי, שום תנועה, הוא במנוחה מוחלטת, אז באור עצמו ודאי אין שינוי. אם כן, האלוקיות היא אור פשוט הכולל כל מיני ריבוי הצורות, כמו שנתנו משל של המן, שהוא כלל את כל הטעמים בתוכו, האור גם כולל את ריבוי הצורות, והיפוך הצורות שבעולם באחדותו הפשוטה, בסוד אחד יחיד ומיוחד, כמו שדיברנו על זה. ואם כן, איך תצויר לנו בחינת שינוי הצורה בנשמה שתהיה משונה מאלוקיות, שמשום זה תהיה נבדלת, לקנות שם חלק ממנו יתברך. מובן השאלה ברורה, איך אתה אומר שנשמה היא חלק לא כלומר, מה מבדיל אותה? ברוחני הרי כל זה באחדות הפשוטה, איך נהפכה להיות נשמה, איך בכלל אפשר שתהיה חלק? מה שייך מציאות כזאת, ברוחני? ובאמת קושייה זו נהגת ביותר באור אינסוף שמטרם הצמצום. זאת אומרת, על זה אנחנו מדברים עוד לפני שהיא מתלבשת בגוף. לפני שהנשמה מתלבשת בגוף, אני קורא לזה כבר הנשמה. וההשתלשלות בעולמות, בעולם הבריאה, זה כבר מקבל את השם נשמה, שזה כנגד ספירת הבינה. איך היא כבר קיבלה שם ונפלה להיות חלק? עוד לפני שהיא מתלבשת בגוף הגשמי. מה שאנחנו אומרים בבוקר אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה היא, אנחנו מדברים נשמה על שם העתיד. זה מי שיש לו פה נשמה, זה מדרגה גבוהה מאוד. כשמגיע לדרגת נשמה, הלוואי שיהיה לנו נפש של נפש, זה כבר משהו. כשאדם כבר יגיע לרוח, זה אחד שכבר שחט את כל היצר. אין לו רצון לקבל, הוא מקבל כבר אורות. אז נשמה זה בכלל מדברים על הפוטנציאל, על האפשרות להגיע למדרגה כזו. אבל הנשמה היא כבר, בכל מקרה היא חלק. גם הפוטנציאל הזה זה עדיין חלק. מה מבדיל ברוחני? ובאמת קושייה זו נהגת ביותר באור אינסוף שמטרם הצמצום. כי זו המציאות שלפנינו, זוכרים, דיברנו על אור אינסוף. זה, דיברנו על מלכות אינסוף שהייתה מלאה בלי סוף. באור מתפשט ממנו התברך והייתה בדביכות גמורה. כי זו המציאות שלפנינו, כל העולמות, עליונים ותחתונים יחד, נבחנים בשתי הבחנות. יש שתי חלוקות כלליות ביותר לכל העולמות העליונים ותחתונים ביחד. ההבחן הראשון הוא צורת כל המציאות הזו, איך שהיא בטרם הצמצום, שהכל היה אז בלי גבול ובלי סוף. ההבחן זה נקרא אור אינסוף ברוך הוא. אז הבחן הראשון זו מציאות לפני הצמצום. לא הייתה מגבלה, לא הייתה סוף, לכן זה נקרא אור אינסוף ברוך הוא. מלכות קיבלה את האור בלי סוף. ולכן היא נקראת נקודה אמצעית. נקודה אמצעית זה מראה שאין סוף של מגבלה. האור הוא מסביב בלי סוף. כן? אם זה היה איזה כלי, הוא מגביל את האור. ההבחן השני הוא צורת כל המציאות הזו, שכבר באה מהצמצום ולמטה,
אשר הכל הוא בגבול ומידה. הצורת המציאות פה זה אחרי הצמצום. אחרי הצמצום כבר הכל בגבול ובמידה. ובכן זה נקרא דלת העולמות, הצילות בריאה יצירה עשייה, בחלוקה כללית ביותר. ונודע, כן, אז זה עדיין מדובר על עולמות הרוחניים, הוא לא מזכיר בדרך כלל את עולם אדם קדמון, כי עולם אדם קדמון זה כנגד כתר, והיא זכה מאוד, ולכן הרבה לא מדברים מהדבר הזה, לכן הוא רק אומר, הצילות בריאה יצירה עשייה. כי כל עולם אדם קדמון הוא בבחינת שורשים לעולם האצילות. מה שאנחנו מדברים בעולם אדם קדמון זה כדי שנוכל להבין את השורשים של עולם האצילות. אבל השגה יותר בעולמות התחתונים יותר. ונודע שבעצמותו יתברך, לעת מחשבה תפיסה בכלל וכלל, ואין בו שם וכינוי, שכל מה שלא נשיג, איך נגדרו בשם. שכל שם עניינו השגה, שמורה, שמושג לנו בבחינת השם הזה. השגנו את הדבר הזה, לכן נתנו לו שם. השם מתאר את מהות ההשגה שהשגנו. בפרט בלשון הקודש, יודעים שלשון הקודש, כל אות יש לה משמעות, בפשט, בקבלה, וצירוף אותיות יותר, יוצר צירוף משמעויות. מכירים את זה? לא? אני אתן לכם דוגמה. אני אקח דוגמה פשוטה. האות פי יש לה משמעות אחת של, של פתיחה. כן? יותר... והאות רש היא פרווה. אז יהיה לי כאן, ניקח, נניח את הבית, זה נקרא בית פי רש. שורש זה שלוש אותיות, נכון? אז בואו נתחיל לעבור, תראו שאותה משמעות חוזרת על עצמה. נתחיל לעבור מא' עד ת'. פרא, זה א', נכון? אומרים פרא אדם, מה זה פרא אדם? הוא לא דומה, הוא מחוץ לכלל, כן? פראי. פרא רש ב', לא, תעזבו לי, לא מכיר משהו. פרא רש ג', פרא זה אוכל, אתם יושב, רואה קצת רוחניות. אז זה, אה? פרד להפריד, אני מפריד דבר, מוציא אותו החוצה, נכון? היי, פרה זה פריה ורבייה, ופריה ורבייה גם כן יש יציאת ולד החוצה. יש לנו, אז זה לא שורש, זה פרו ובוז אותו רעיון, אבל זה לא שורש. כמו פר, פר, פר הוא גם, הוא נוגע, זאת אומרת, עצם הפר הוא כבר יוצא נגד כל מי שבא לאיתו. בסדר? פרפר הוא ירצה מהגולם. אז אתה, רגע, אני עובר על הפועל. אתה מביא לנו דוגמאות, הפרפר יוצא מהגולם. בסדר, עכשיו רגע, בואו לפי הזין. זין, הגענו לפורים, ערים פלזות, נכון? זה ערים שאינן מוקפות חומה. פתוחות, פרוצות. יש לנו אחרי זה, אחרי זין ח' פרח, הפריחה, הפרח נפתח. נכון? יוצא פנימיות. פריט ת' פרוטה, לפרוט, אני לוקח ופורט לפרוטות, מחלק את זה להרבה חלקים, נכון? י' ברית, יש משהו? פועל? כמו צמח. לא יודע, אולי כמו, בסדר. אחרי י' חף. כן, מה זה לפרוך? אני פורך לחתיכות. לפרור, כבר נקדים את הרש, אני מפורר להרבה פעמים פריחות. פריחה זה פעם אחת בחף, לפרור זה הרבה פעמים. אחרי חף יש לנו, עזרו קצת, למד, אין משהו, נכון? אחרי למד מהם, לפרום, לפרום את התפירה, אני פותח את התפירה. אחרי מהם זה נון, נון, לא מכיר? אחרי נון, סמך, לפרוס לפרוסות, גם כן, מחלק את הלחם. אחרי זה עין, אישה פרועת ראש, הראש שלה מגולה. אחרי עין, פי, פרה, אחרי פי, צדיק לפרוץ, אדם פורץ. גם במילה, פורעים את הפריפה. פוריה, נכון, זה גם לפתוח, לגלות את ההתרה. פי זה קצת שונה. איך? פי זה פרה, כאילו לפרוף, לחבר דברים. הגמרא. לפרוף? מה השורש של לפרוף? משנה בשבת, פורפת על האבן. מה השורש? מה השורש?
פי ואב אולי, לא? אז גם אף. פי רש פי? רוף, רש ואב פי. מה? רוף, רוף. טוב, זה כנראה יציאה מהידיים שלה על האבן. אני לא יודע, צריך עיון. שורש פור עם פיל פור. פורפת, פור. פור. טוב, אני מדבר על הפעולות. יכול להיות, יכול להיות שלפרוף, אולי זה כן שורש, יכול להיות. מה יש לנו אחרי פריצה, לפרוץ? פרק, לפרוק את המיטה, נכון? גם כן מוציא החוצה. אחרי קוף? לפרור אמרנו. אחרי רש? לפרוש מן הציבור. ופרת, נחל פרת, לא מכיר זה. אז זאת אומרת, מה רצינו? אז אם כן, כשאתה נותן שם בפרט בלשון הקודש, השם מתאר מהות. אני תראה לנו כמה חשוב השמות הטובים. יש כאלה המודרניים מחפשים שמות יפים. שמות יפים, בדרך כלל הם לא טובים. תמיד תדעו לכם כלל, טוב להיות פרימיטיבי. זה לשמור על המסורת לא סתם. אז אם כן, אז ודאי שבשם יתברך, לא נשיג אותו בשם, כי כל שמעניינו השגה של מורש ומושג לנו בבחינת השם הזה. ועל כן ודאי שבעצמותו יתברך אין שום שם וכינוי כלל וכלל. וכל השמות וכינויים הם רק באורו יתברך המתפשט ממנו. אם כן, כל השמות וכינויים זה רק באור. באור אנחנו נותנים שמות על פי השגות התחתונים. שבהתפשטות אורו יתברך מטרם הצמצום, שאתה ממלא את כל המציאות בלי גבול וסוף, היא נקראת בשם אינסוף ברוך הוא. אז מה זה אינסוף ברוך הוא? ודאי לא עצמותו חס ושלום, אלא התפשטות אורו יתברך לפני הצמצום שהיה בלי גבול וסוף. ולפי זה צריך להבין במה שאור אינסוף ברוך הוא מוגדר לעצמו, ויצא מכלל עצמותו יתברך עד שנוכל להגדירו בשם כמו שהקשינו בנשמה. הקושיה היא למצב הראשון לפני הצמצום ולא למצב השני של אחר הצמצום. כי אם אנחנו הקשינו כבר על הנשמה, הנשמה נמצאת במצב השני. אז על המצב השני הקשינו, על המצב שאחר הצמצום, נכון? אז לכן הוא מוסיף ומקשה על המצב הראשון, המצב שלפני הצמצום. גם שם יש כבר חלק. גם שם אתה כבר מגדיר אור אינסוף ברוך הוא נתת השם, אם כן הוא כבר חלק. כי בעצמותו יתברך אין שום שם ושום השגה. אז איך יש לנו אם כן הפרדה במצב האלף ובמצב הבית, במצב לפני הצמצום ובמצב אחרי הצמצום ברוחני, איך יכולה להיות הפרדה מאיתו יתברך שהוא כולל את כל המציאות? מובן? ולהבין בעוד דבר, ולהבין באפס מה במקום גבוה זה צריכים להרחיב הדברים ונחקור בקוטב כל זו המציאות שלפנינו ותכליתה הכללית, שכלום יש לך פועל בלי תכלית. כל תנועה שאדם עושה, הוא עושה עם תכלית. אפילו אם עכשיו אני בא ורוצה להתיישב כך, למה אני עושה את זה? יותר נוח לי. כל פעולה שאני עושה, יש לה תכלית. אדם מגרד, יש לו תכלית. אין פעולה בלי תכלית. ודאי להשם יתברך שברא את העולם, כן, יש תכלית. אם כן, ונחקור בקוטל כל זו המצוות שלפנינו בתכליתה הכללית, שכלום יש לך פועל בלי תכלית. ואם כן תכלית זו מהי? אשר לסיבתה המציא יתברך כל המצוות הזו שלפנינו בעולמות העליונים ובעולמות התחתונים. אמנם כן כבר הורו לנו חז"ל בהרבה מקומות, למשל מתנא דבליהו, שכל העולמות כולם לא נבראו אלא בשביל ישראל המקיימים תורה מצוות, וזה מפורסם. אלא צריך אדם לומר הכל נברא לכבודי וכולי, אלא צריך להבין זה בקושייה של חז"ל שהקשו על זה, אם הכוונה של בריאת עולמות היא בשביל להנות לנבראיו, אם כן מה היה לו יתברך לברוא את העולם הזה הגשמי האחור והמלא איסורים? אם ליהנות לנבראיו, למה ברא מלא כזה האחור, מלא איסורים? ובלי זה ודאי שיכול ליהנות לנשמות כמה שרוצה כביכול. ולמה הביא את הנשמה בגוף אחור ומזוהם כזה? האחור ומזוהם זה הרצון לקבל שגורם לאחירות האגואיסטיות, כמה היא דוחה.
אפילו אצל החילונים האגואיסטיות היא דוחה. ותרצו על זה, דמן דאחי דלב דילה, בהי תסתכלו לי בהפה. אדם שוכל לחם חסד, לא שלו, מתבייש להסתכל בפני נותן המתנה. פירוש, ובכל מתנת חינם נמצא פגם של בושת פנים, וכדי למנוע מנשמות הפגם הזה, ברא את העולם הזה, שישנה כאן מציאות של עבודה, ונמצאו נהנים לעתיד מיגיע כפיהם, כי נוטלים שכרם משולם חלף יגיעם, וניצולים על ידי, על ידו מפגם של בושה. כלומר, הבושה זה אמצעי, זה לא מטרה, אלא זה אמצעי שנותן דרך, שעל ידו הנאצל יוכל לקבל בצורה יותר נעלה. אז אם היה נותן לנו את הכל, סתם ככה במתנת חינם, יכול לעשות, אבל כיוון שאנחנו משורש של השם יתברך, וכל אחד מאיתנו יש ניצוץ, שאצלו לא שייך קבלה בכלל, לכן באופן טבעי שזו בושה לקבל. הבושה לקבל גורמת שלא נוכל ליהנות מהמתנה, מהקבלה. ממילא חייבת להיות מציאות של עבודה בתורה ומצוות, כדי שנקבל בלי בושה. זה ברור, נכון? אבל ספרת החכמה אמרנו שהיא קיבלה את כל האור, והיא לא הרגישה בזה ייבוש, כאילו, אי נעימות, כי היא לא ידעה אפילו שהיא קיבלה, היא חיה עם זה, היא נולדה עם זה. וחוץ מזה, הקדוש ברוך הוא יכול לברוא אותנו שכאילו, אנחנו, לא יהיה לנו את הרגשה הזאת, לכאורה. אז עצם זה, שחז"ל אמרו את זה סימן שזה לא אפשרי, כי אנחנו עדיין חלק אלוקים ממעל. ויש לנו במהות שלנו תכונות. אנחנו אוהבים מנוחה, כי השם יתברך במנוחה מוחלטת. אוהבים גיבור, חזק, עשיר, כי השם יתברך, יש לו הכל. אנחנו לא אוהבים דברים שלא שייך לשורש הנשמה שלנו. אז שורש הנשמה שלנו עדיין הוא שורש, כי בעצם אנחנו שורשנו בשם יתברך. אז ממילא מציאות של קבלה חייבת לגרור בצורה עקיפה בושה, כי היא לא שייכת בשם יתברך. אנחנו עדיין חלק כולו כממעל. אז יש דברים שמחויבים. מה עם ספירת החוכמה? ספירת החוכמה זה עניין אחר, זה היא נולדה ככה במציאות מסוימת ולכן היא הייתה בטלה בפני האור ורצתה להתדמות אל האור, היא התבטלה לגמרי. אז אנחנו עדיין לא מבחינים שם עניין של בושה. ספירת המלכות שכבר היה לה התגברות של הרצון לקבל, שם כבר מתחילים לדבר על אי נעימות. היא לא התבטלה, הייתה לה התגברות של רצון של עצמה, ושם כבר הייתה מעין הרגשת אי נעימות, שבשביל להציל את הנבראים החליטה לקבל בדרך יותר נעלה. זה סותר אחד השני, אבל מצד שני אנחנו צריכים להשפיע ולא לקבל. מצד שני יש לנו את הקטע הזה שבעצם אנחנו חלק אלוקא ממעל, ואז כל מה שבעצם תכונות של הקדוש ברוך הוא יש לנו. כבוד, שינה וזה, אז כביכול כל הדברים האלה זה לקבל. לנוח עכשיו, אני לא רוצה לעשות דברים, אני רוצה כבוד, אני רוצה זה, אני רוצה לקבל. לא, עוד פעם, מה שאתה מדבר, אני רוצה כבוד צריך להבדיל, זה לא שייך אצל השם יתברך כלל וכלל. הוא לא רוצה כלום לקבל, הוא כולו רצון להשפיע. הוא לא רוצה לקבל כלום, הוא ברא בנו יש מאין רצון לקבל. אז התכונה של רצון לקבל כבוד לעצמי, לתועלת עצמי, זו בריאה יש מאין, זה רק אצל הנבראים. אבל תכונות השורשיות של מנוחה או של גיבור, זה דברים, הוא כולו בעצמותו כך. השם יתברך, יש בו הכל, הכל, אדם שהוא משפיע הוא בשלמות. אם הוא בשלמות, אז הוא גם גיבור, הוא גם חזק, הוא גם עשיר. מי שמשפיע הוא בשלמות. השם יתברך כולו זה השפעה, אז כולו שלמות גמורה. שלמות, הכוונה לא חסר כלום, אין שום חיסרון. אין חיסרון של כסף ולא של שום דבר, לא כבוד ולא כלום. החיסרון זה רצון לקבל. חיסרון, תזכרו, זה רצון לקבל. ומי שחי על בסיס רצון לקבל, מעבר לזה שהוא מנותק מהשם יתברך, הוא חי ביסורים. הוא חי ביסורים, למה? מי שמנסה רק למלות את החסרונות של עצמו, אז יש לו מנה, רוצה 200, הוא תמיד חי בחיסרון. מי שחי בחיסרון הוא חי ביסורים. הוא חי ביסורים. יש אנשים טועים, חיים, מגדילים את החסרונות.
אתמול בשיעור על פורים דיברתי על זה. אבל לא זוכר בדיוק מה, אבל דיברנו על העניין הזה בהרחבה. כי זה היה קשור לעניין של הגדלת התאוות. לכן אם אדם נחשף לכל תאווה חדשה, דיברתי אתמול, אכלתי ואכל על עוד, שאמר באדם הראשון, זה קשור במה שקרה בפורים. מה היה החטא שלהם בעצם? כן, הגיע הזמן להפסיק להיות בגן ילדים ולבוא לחג הפורים כמו ילד קטן בן שש וקורא את המגילה כמו ילד בן שש. הגיע הזמן, בפרט אברכים, שיגיעו לחג הפורים וקצת יבינו מה מדובר שם. השם יש לעניין הזה שברגע שאדם נחשף לתאווה בפעם ראשונה יכול לבוא לשם שמיים בקדושה. למה? כי הוא לא אנוס על התאווה. זה אין אונס, השתייה כדת אין אונס. אבל אכלתי ואוכל עוד. אחרי פעם ראשונה שהוא תואם מהתאווה, הוא עשה אותה בקדושה, הפעם השנייה היא כבר באונס. מה זה באונס? הרצון כופה אותו, אונס אותו לתאווה הזאת, הוא אין לו בחירה. הוא להוט אחרי התאווה הזאת. זה היה אצל האישה שהיא אכלה בפעם הראשונה בקדושה גמורה, חווה. אבל הפעם השנייה כבר הייתה הנושא הזה. וזה היה האדם הראשון, ולכן מה שכתב שהם אכלו פגע, פגע זה לפני טרם הזמן. טרם הזמן שהוא עדיין פג, עדיין לא היה להם את יכולת ההתגברות. לא היה להם את יכולת ההתגברות על התאווה הזאת, על התענוגים, מדובר פה תענוגים מוכנים עצומים, כן, מה זה אכילת תפוח, עץ הדעת, עץ החיים. עדיין לא היו, זה מה שאומר רבי שאול במסכת יבמות, שאשכנזים פוסקים לפי זה. שהם לא עושים היום ייבום, עושים חליצה, למה? שנמצא פוגע בערווה. גזירה ביאה ראשונה, עטו ביאה שנייה. בביאה הראשונה באמת, שהוא מייבם, ייבום זה לא עלינו, אם אדם נפטר בלי ילדים, אז האח שלו מייבם את אשתו. ואז נולד הבן, הבן הוא גלגול נשמה של אבא שנפטר, זה התיקון הכי קצר שיכול להיות לו. אז שם אנחנו אומרים שבפעם הראשונה הוא יכול לייבם, יעשה לשם שמיים, כי ייבום חייב להיות לשם שמיים, הוא יעשה בקדושה לשם שמיים. והביאה השנייה אחרי שהוא טעם את הטעם, הוא כבר לא יהיה לשם שמיים. אומר רבא שאול, לא לעשות ייבום, גזירה, פעם ראשונה, ביאה ראשונה, עטו ביאה שנייה, וכך פוסקים אשכנזים. הספרדים פוסקים לעשות ייבום היום, כמו מרן. לא ניכנס עניין לייבום, ולא רוצה גם... לא כולם נשואים פה. אז אם כן, זה העניין שדיברנו. אז אמרנו דבר, איפה עצרנו? כן, יש בושה. אם כן, נמשכת בושה ולכן לא כדאי להיחשף לתאוות חדשות. כי כל תאווה חדשה בהתחלה, אתה משוחרר ממנה. אתה נחשף, אתה טועם, לא מדבר אליך הרבה. אחר כך אתה כבר כבוש על ידה. בהתחלה הייתה השתייה, השתייה זה מבחינת טעינה של תורה, זה אור דחוכמה שהשיגו גר, אור דחוכמה גבוה, השתייה כדת, כדרך התורה, אין אונס, למה? זה לא היה באונס, לא היה על מנת לקבל וליהנות, הרצון לא אנס אותם לקבל את אור דחוכמה, אבל אחר כך זה כבר נהיה אונס, ושם, שם הייתה הבעיה. עוד זין, ודבריהם זלנו מוקשים מאוד סביב סביב, מתחילה קשה, הרי עיקר מגמתנו ותפילתנו הוא מאוצר מתנת חינם מכוננו. ואמרו זל שאוצר מתנת חינם מוכנו רק בשביל הנשמות היותר גדולות בעולם. אז בעצם עיקר המגמה בתפילה זה ממתנת חינם לקבל. אמרת יש בושה, אז איך אפשר? ויותר קשה עיקר תרוצם, שתרצו אשר במתנת חינם נמצא חיסרון גדול, להיינו בושת הפנים, הנמצא לכל מקבל מתנת חינם, שלהשלמה זו הכין יתברך את עולם הזה, שיש בו מציאות של הגיעה ועבודה, כדי שבעולם הבא יתנו את שכרם. חלף תרחתם ויגיע כפם. אז מה נתנו לנו? תורה ומצוות, שיש לנו יגיעה ועבודה, ואז אין לנו שכר, ואז מגיע לנו ואין בושה. ותרוצם תמוה מאוד. למה זה דומה? אל אדם אומר לחברו, עבוד עם רגע אחד קטן, ותמורת זאת אתן לך מכל תנוגי העולם וזכיות החמדה בכל ימי חייך. שאין לך מתנת חינם גדולה מזו, משום שהשכר אין לו שום השתוות עם העבודה.
שהרי העבודה היא בעולם הזה עולם עובר, שיהיה לו ערך של כלום, כלפי השכר והתענוג של העולם הנצחי, שאיזה ערך יש לכמות העולם העובר נגד כמות העולם הנצחי. משל מביאים, בא אחד קרוב מחוץ לארץ, בא לארץ, קרוב משפחה שלו עשיר מיליונר, מיליארדר היום צריך להגיד. טוב, הגיע אליו, אומר לו בוא תשמע, תקנה, תלך תבחר בית, תבחר מה שאתה רוצה, תקבל, תבחר מכונית, הכל עליי. אומר, תשמע, לא נעים לי, עד היום הייתי נהנה מיגיע כפיים, עכשיו אני אקבל השם לך חינם? לא, לא נעים לי, אני מבייש. הוא אומר לו, אז מה אתה מציע? הוא אומר, תשמע, יש לך משרדים, זה, אני אבוא לעבודה, תן לי עבודה, תן לי מזכורת. אבא מצא תבוא, טובה, תבוא מחר לעבודה. בא מחר לעבודה, הוא אומר לו, כן, מה לעשות? הוא אומר, שמע, יש שם את המכתב, תביא לי את זה בחדר שני, תביא לי את זה. הלך, הביא לו את המכתב, אומר לו, טוב, כל טוב. הוא אומר, מה כל טוב? הוא אומר, לא, תקבל משכורת חודשית, בעזרת השם, 100,000 שקל. הוא אומר, משכורת חודשית, 5 דקות עבודה? וזה גם בושה. מה אומרים לנו? תבואו, תעבדו פה 70 שנה, עד 120. מי שמתבגר יודע שכל יום עובר יותר מהר מהיום הקודם. הוא לא מבין, אבל כבר פתאום הוא רואה, מתחילים להיות לו ככה, שולחים לו שערות לבנות מפרחים מגן עדן, מזכירים לו, זה אוטוטו. אז הוא מבין, זהו זה. אז מה, על זה ככה, 5 דקות עבודה יחסית לנצח, זה גם לא 5 דקות. לכן יחסית לנצח, מה זה 70 שנה עד 120? אתה מקבל, אז מה התירוץ פה? יתה לך יגיעה? עכשיו, קבל שכר נצח. ואין צריך לומר באיכות היגיעה, שאין בערך של כלום כלפי איכות השכר, כמו אמרו זל, עתיד הקדוש ברוך הוא לנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות. מדובר על שכר עצום, אי אפשר לשלם אותו בעולם הזה. מה איכות מה שאתה מקבל? מה איכות היגיעה? תשמור שבת, תפצח פיסטו. אז רק הוא ברוך, עונג שבת, יש לך מצווה. תאכל עוגה, מצווה עונג שבת, ממש קשה, לשבת ללמוד, גן עדן, ועוד גם הזה שכר. ואין לו מה שמקצה את השכר נותן השם יתברך חלף טרחתם, והשאר במתנת חינם. אולי רק חלק הוא נותן עבור הטרחה, השאר זה מתנת חינם. שאם כן, מה הועילו חכמים בתקנתם, שהרי נשאר הפגם של בושת הפנים בשאר המתנה. אלא שאין דברים אלו מובנים כפשוטם, אלא יש כאן כוונה עמוקה. כי עדיין לא מובן, גם אם תיתן חלק על הטרחה, שכר, עדיין יהיה מתנת חינם על השאר, אז בזה תהיה בושה. אז מה התירוץ של חז"ל? את התירוץ הוא אומר בעוד כך, ואנחנו נמשיך בלי נדר בשבוע הבא. ברוך אתה לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן משה.